בקייטנת הקיץ של בית תמי בלב תל אביב, ביקשו לנסות להעביר לילדים את התחושות של לקויי שמיעה ודיבור. הם עשו זאת באמצעות שירו המפורסם של דוד דיאור, שמו על העולם ילד. זה נולד למעשה מאיזה שהוא קורס, אני למעשה למדתי קורס של, זה נקרא שפת סימנים, ולמדתי, זה משהו שהיה פתוח לקהל בחינם, תמיד רציתי את זה, ואז למעשה מה שקרה בפועל אחרי שלמדתי, יש דבר כזה של קורס בחינם, אבל תעביר את זה הלאה. אז החלטתי ליזום פה בבית תמי הזה קורס דומה, כדי שאנשים בלי לשלם יבואו, שמתעניינים בזה ורוצים לגשר בין החרשים לבין השומעים. רצינו לעשות, לתת לילדים לחוות פעילות בנושא של חושים, ולראות איך אנחנו יכולים להסתדר בלי חוש הראייה, בלי חוש הטעם, בלי חוש המישוש, בלי חוש השמיעה. וכשהגענו לחוש השמיעה, אז באמת חשבנו ללמד אותם שיר בשפת סימנים. איך נולד הרעיון? מי גיבורים? של בחרנו מדריכה שהיא לקויית שמיעה. היא באה לכאן, היא לימדה את הילדים את כל המילים של השיר בשפת הסימנים, שרה את השיר עם הילדים, וכשהוא בא בעצם, אז כל המילים תורגמו לשפת הסימנים, הילדים שרו גם בקול וגם בשפת הסימנים את המילים של השיר. איך היה ללמוד את שפת הסימנים? היה נחמד ומגניב ללמוד שפה חדשה. סיפרו לנו שהוא צריך להגיע, ואז היה כיף לשיר אותו בשפת, במיוחד בשפת הסימנים. לימוד השפה נתן לך משהו? כן, לתקשר עם חרשים. זה מה? לשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. לשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות. יש לי חברה שנמצאת בזלצבורג ואוריאל מכיר אותה, ודרכה נוצר הקשר. כשהשתתפתי באירוויזיון, היה לי מאוד חשוב שהזמרי ליווי ישירו את מילות השיר בשפת הסימנים. בית שני. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי
כמה שתדע יותר ירד אתה רק תבין פחות ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות וכל אהבה נגמרת רק אתה ממשיך לתרום אני חושב שזה מקסים. תודה רבה לכם, איזה מקסימים אתם, תשמרו על העולם שלהם. תודה רבה. אפשר לראות את זה באמת בסוף, שהשיר חי ככה מול העיניים, אני הרגשתי צמרמורת.